ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו, תברוכו בכל מיני דמיתיו. אנחנו ברוך השם מתקרבים, צועדים עוד ועוד צעדים לקראת גאולתם של ישראל, ואנחנו חודש ניסן, חודש שבו אנחנו ממש זוכים להודות לקדוש ברוך הוא, באמת אפילו לרקוד מרוב שמחה על כל הניסים שעשה לאבותינו ולנו. אשרנו, באמת אשרנו מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו. אנחנו היום נדבר בכמה הלכות, מכיוון שאנחנו 30 יום קודם החג, אז נדבר בהלכות החג. והבאתי את הספר מקראי קודש של הרב הררי, שיש שם הרבה פנינים שהוא שמע ממור אבא עליו השלום. הלכות, נזכיר פה גם הלכות כמה שנספיק, אבל לפני כן נדבר כמה מילים מעניין הבחירות שכידוע צריכות להיות מחר. יש אומרים זה פוליטיקה, יכול להיות, אבל יש לפוליטיקה הזאת הרבה משמעויות הלכתיות, הרבה משמעויות של חיים, הרבה משמעויות שאי אפשר לזלזל בהם, בין אם זה בדברים של קודש, כמו למשל אופי המדינה וכו', עולם של תורה, חינוך, שזה מצווה רבה, לא מדובר במצווה של אדם יחיד, אלא בכלל בשאלות, הרבה שאלות של חילול שבת, כן קשרים בשבת, לא קשרים בשבת, הם בסוף שאלות שאני מוכרעות בענייני בחירות. אני ראיתי לפני איזה זמן סרטון שהראו לי על פועלים שעבדו בגשר, בניית הגשר בשבת בתל אביב, איך הפועלים שעובדים שם עושים קידוש בשבת באמצע העבודה על הגשר. ראיתי את זה בחוש, בתוך אייפון, ליל שבת. ממש נחמץ ליבי. אמרתי, האנשים האלה רוצים לשמור שבת, אבל מאלצים אותם לחלל שבת ולעבוד בשבת. וכל השאלות האלה בסופו של דבר מוכרות בענייני של בחירות. אז אדם בבחירות נכונות, הוא מזכה הרבה אנשים אחרים, אבל לא רק בדברים כאלה, יש גם הרבה שאלות הלכתיות. אני אתן לכם דוגמה. יש גמרא במסכת ברכות שהרב אליהו תמיד היה מזכיר אותה. הגמרא אומרת שבשעה של דוד המלך היו באים אליו, אומרים לו, הרב, דוד, יש צרכים כלכליים לעם ישראל. אמר להם, לכו והתפרנסו מזה, זה מזה. אמרו לו, אין הבור מתמלא מחולייתו. זה לא מספיק. אמר להם, לכו, פשטו ידיכם בגדוד. כתוב שהיו נועצים ובאים לאחיתופל ומתייצים בסנהדרין. ומור אבא עליו החלום תמיד היה אומר את זה, וגם ככה נהג בפועל, אומר, אתה רואה כאן שמנהיגים שצריכים לקבל החלטה על מלחמה או על כל דבר אחר, כולל דבר כלכלי, מתייעצים עם חכמים. קודם כל מתייעצים עם אחיתופל, שהוא יועץ איש חכם, כי אתה לא יכול לנהל מדינה בלי חוכמה. צריך הרבה חוכמה לניהול מדינה. וגם מתייעצים עם תלמידי חכמים כדי לדעת איך עושים את זה בצורה נכונה. אבל מדובר פה בנושא כלכלי, אז איך יוצאים למלחמה על נושא כלכלי? על המלחמה, אומר ספר החינוך, דרכה של מלחמה שעלולים להיות בה פצועים, הרוגים. איך מותר שיהיו פצועים והרוגים על נושאים כלכליים? ומכאן תלמד שנושאים כלכליים של ציבור הם נושאים שקשורים בחיים. מדינה שיש לה שפע כלכלי,
יכול לבנות כבישים נכונים, וזה מציל חיים, בתי חולים, וזה מציל חיים, גם דברים שהם נראים לכאורה ענייני חולין. אומר המהר"ם אלשיך, הדברים האלה זה הקדושה יש בהם. למה? כי בזכות הדברים האלה יש שלום בארץ, הדברים מתנהלים כמו שצריך, אבל אם אין לך כבישים כמו שצריך, או משטרה כמו שצריך, או בתי חולים כמו שצריך, וכן על זה הדרך, כל הדברים האחרים, לא, דברים של חולין, שלא מתנהלים כמו שצריך, המחיר שלהם הוא בסוף בחיים. ולכן כל החלטה נכונה בנושא הזה היא החלטה של חיים. אז מצווה לאדם פשוט לקום בבוקר וללכת לבחור, זו מצווה גדולה. ואני אמרתי לכמה אנשים שביקשו ממני ביום הזה ללכת ללמוד תורה, זו מצווה עצומה ללמוד תורה. ובוודאי ביום הבחירות, להתפלל, שיהיה בחירות טובות, ללמוד תורה. אבל עיקר המצווה היא ללכת לבחור. ואם יש מישהו שלא יודע, תעזור לו, תיקח אותו, תלווה אותו. אלה מצוות חשובות. מנהיגים של עם ישראל זה מנהיגים שאם הם טובים, זה הצלה גדולה. ואם חלילה הם גרועים, זה דבר חמור. נזכרנו מקודם את היועצים החכמים שהיו לדוד ולשלמה. שלמה עצמו היה החכם. יש קשר גדול בין חוכמה לבין הנהגה. הנהגה צריכה חוכמה. למה? חכם עיניו וראשו והכסיל וחושך הולך. יש גמרא במסכת בבא קמא שאומרת, דרש הרוג לילה על יד רב חסדא, כדרגיז ראיה על ענה, עביד לנגדה סמותה. פירוש, כשהרועה כועס על העדר, עושה את הנגדה, נגדה זה, הגמרא קורא לזה משכוכית, זה העז שמושכת את כל העדר אחריה. בעדרים, כמו אפילו עדרים של אלף כבשים או אלף עזים, יש איזה עדר, יש איזה עז אחת, שהיא מושכת אחריה את כל העדר. וכשהרועה כועס על הצאן, אז הוא לוקח איזה עדר עיוורת, שם אותה ראשונה, אומר רש"י, והיא נכשלת ונופלת בבורות והעדר אחריה. וזה כמובן משל שבא לומר, כשהקדוש ברוך הוא כועס חלילה על הבנים שלו, אז הוא ממנה להם פרנסים שאינם מעוגנים, במה הם לא מעוגנים? שהם לא מסתכלים קדימה ולא רואים לקרוא את המציאות, כי חכם עיניו בראשו, אז הוא יכול להבין מה התפתח מזה, מה לא התפתח מזה, בחוכמה, אבל אם אדם לא חכם, או עיניו לא בראשו, השם ירחם, כולנו זוכרים את מלחמת יום כיפור, שזו דוגמה להבין מה זה, מנהיגים שהם כמו עז עיוורת, חלילה, זה מה שהיה יום כיפור. יום כיפור, ואני שמעתי וקראתי על זה הרבה, שהיו כל הסימנים, מי שהיה צריך למסור סימנים למודיעין, אמר להם, הנה המצרים מתארגנים למלחמה, הסורים מתארגנים למלחמה. אבל ישבו במודיעין, אנשים אמרו, אין סיכוי, אחרי ששת הימים, ריסקנו להם את הצורה, שישה ימים, כסחנו אותם, זה, אין סיכוי שתוך שש שנים הם יעשו מלחמה. ורואים את הכל, כל הדוחות, כל המרגלים, כל הסוכנים, כל האלקטרוניקה, כל הסימנים אמרו להם, יש מלחמה, הם זרוקים את הכל לפח, לא יכול להיות. זה נקרא עז עיוורת. כשמנהיג הוא לא זכאי, זה כמו איזה עיוורת. לא הכוונה עיוורת בלי עיניים, אלא עיוורת שלא יודעת, לא יודעים לקרוא מפה. זה נקרא איזה עיוורת. אנחנו צריכים להתפלל לקדוש ברוך הוא שהמנהיגים של עם ישראל יהיו מנהיגים עם עיניים פקוחות,
לראות לרווחה, להביא לראות ראייה, זה הפך מהכסיל בחושך הולך. אני זוכר שהרב הסביר מה זה כסיל בחושך הולך, זה כסיל שהוא רואה מטר. אני לא צריך לראות מטר, צריך לראות רחוק. לצערנו ככה היה גם כן בהסכמי אוסלו. זה דבר נורא. כל מי שהיה עיניו בראשו צעק, מה אתם עושים? אתם מביאים מחבלים לארץ ישראל, נותנים להם נשק. זה דבר נורא, הדבר הזה. מה אתם עושים דבר כזה? אבל שוב, זה היה קוצר ראות. קוצר ראות ששילמנו עליו מחיר יקר. דבר שילמנו מחיר יקר, וזה... אנחנו מתפעלים שהמנהיגים יהיו מנהיגים עם יכולת לראות דברים למרחוק. וזה... מי לנו... גדול מרבן יוחנן וזכאי, שהיה לו איזה מין ראייה ארוכת טווח, רבי עקיבא, איזה יכולת לראות למרחוק, ממש פלא גדול, איך הוא היה מסתכל מרחוק ועושה מעשים היום בשביל לבנות את העתיד. דיברנו על יחוניה, על הגלות של יחוניה, על מרדכי היהודי שהיה בגלות יחוניה, דיברנו, הזכרנו על זה בפורים, איזה אורך ראות, איזה חכם עיניו וראשו, ממש יכולת להסתכל ולהבין מהלכים, איך שמתפתחים, טרם התפתחותם. כי זה חוכמה, מה זה חוכמה? חוכמה זה מה שהקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם, כוח מהשם. שאדם מקבל את החוכמה של הקדוש ברוך הוא, חלק מחוכמתו ליראיו, אז הוא, יש לו חוכמת השם, עם חוכמת השם, הוא יודע לאיפה העולם, אם תעשה ככה מה יקרה, אם תעשה ככה מה יקרה. ושזה צריך הרבה הרבה חוכמה בהנהגת מדינה. ואנחנו מתפללים שבבחירות יהיו מנהיגים חכמים. חכמים, פיקחים, יודעים לצפות את הדברים למרחוק. כך כתוב, רבן איש חיים הביא בפרשת כי תבוא, על הפסוק, ואשימם בראשיכם, למה הדבר דומה? לנחש שאמר הזנב לראש, עד מתי אתה מהלך תחילה? למה אני אלך אחריך? לך אתה אחריי. אמר לו לך. בקיצור, הנחש הולך והרוף הולך אחרי הזנב. הוא מצא גומה של מים וישליחו לתוכה. מצא אש, ישליחו לתוכו. מצא קוצים, ישליחו לתוכן. מי גרם לו? שהוא נשרף, שהוא טבע, שהוא נשרט מהקוצים, שהלך הראש אחרי הזנב. כך, כשהקטנים נשמעים לגדולים, הם גוזרים לפני המקום ועושה. ובשעה שהם הולכים אחר הקטנים, נופלים על פניהם. כי אתה לפעמים שומע איזה מנהיג, בא לך עם רעיונות, נפלאים, מתוקים. אתה אומר, מה? איזה רעיונות. מי אמר שזה נכון? אולי זה יביא אותנו ל... מה אתה יודע, מה יתפתח מזה בעוד שנה, שנתיים, 10 שנים? אני חייב להזכיר לכם את החתם סופר. היה מנהיג בהונגריה. גאון עצום. גאון עצום. היה חכם עיניו בראשו. הוא הנהיג את הקהילה שלו וראה את כל הרוחות הנושבות של המשכילים. ואמר להם, אתם מייצרים כל מיני תוכניות וכל מיני מחשבות, אתם מבינים לאיפה זה לוקח אותנו? לא ידעו לאיפה זה לוקח. אמר להם, זה, אתם חושבים שאתם עושים טובה, באמת הם התכוונו לטובה. אבל הטובה שהם התכוונו בסוף יצאה שהיא 70% התבוללות. מה יצא מהטובה הזאת? זה מנהיג שחושב, מטר קדימה, 2 מטר קדימה, כסיל בחושך הולך. הוא גם רואה, כסיל גם חושב שהוא רואה, עיניים שלו פתוחות, הוא רואה מטר קדימה, הוא חושב שהוא רואה 2 מטר, יש קצת אור מהזה, והוא חושב שהוא רואה. אנחנו צריכים מנהיגים חכמים, לא עיזה עיוורת. צריכים מנהיגים חכמים שמסתכלים רחוק, ומקבלים החלטות נכונות, ומתייעצים עם הזקנים. אומר כאן... המדרש, מה שמביא הבן איש חי,
כשהקטנים נשמעים לגדולים, הם גוזרים לפני המקום ועושה. יש פה חידוש מעניין. מה החידוש? הוא אומר, כאשר המנהיגים מתייעצים עם תלמידי חכמים, כמו שהזכרתי קודם את הסיפור של דוד המלך, שהם מתייעצים בסנהדרין, ובסנהדרין אומרים, אז זה אחריות עלינו, נתפלל לפני הקדוש ברוך הוא ויעשה. לכן כתוב בגמרא מסכת מגילה, שאחרי, למה אחרי ברכת את צמח דוד עבדך אמרת הצמיח, מופיעה ברכת שמע קולנו. אומרת הגמרא, כיוון שבא דוד, בת התפילה. דוד, מה זה קשור? דוד זה מלכות. מה הקשר בין מלכות בית דוד לבין שמע קולנו? זה שני דברים שונים. שמע קולנו זה הצדיקים. תשים את זה אחרי ברכת הצדיקים ועל החסידים. למה שמת את זה אחרי ברכת הצמח דוד? אמרת הגמרא, כתוב שדוד, תפילה, כל התהילים, זה דוד המלך. אז יש קשר בין המלכות של דוד לבין ספר התהילים, לבין התפילה שלו שהייתה נשמעת, שבין קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת, התשובה היא כן. מה כן? שכאשר יש מלכות שהיא בדרך אמת ותורה ונשמעת, קטנים משמעים לגדולים, אז המלכות היא לא רק פה, אלא גם בשמיים. צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. אז אנחנו צריכים מנהיגים כאלה שבסופו של דבר יתקיים בהם צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. לא רק חכם עיניו בראשו, שזה מדרגה חשובה והכרחית, ובלעדיה אי אפשר להסתדר, אלא גם צדיק שהוא מבחינת צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. בקיצור, הרבה תפילות צריכים לנבוא מחר. הרבה השתדלויות צריך כדי שהדבר הזה יהיה כמו שזה, כמו בצורה נכונה. אגב, זה גם קשור לפרשת השבוע. למה? תגיד, פרשת השבוע זה מצורה, מה הקשר? אז אני אומר לכם דבר קצת פלא. צרעת זה מחלה של מנהיגים. למי אמרת? מאיפה אתה יודע? מאיפה אני יודע? תסתכלו. בתורה, על מי כתוב שהיה מצורה? משה ומרים. משה ומרים. משה כשלא רצה לקבל את השליחות שלו, ומרים כאשר חטאה, קיבל לרגע צרעת. בגמרא כתוב שגם אהרון כאלה. משה, אהרון ומרים, לא פחות. שלושת המנהיגים הגדולים. ולפי המדרש, גם פרעה והבת שלו. עוד מנהיגים, שהם חטאו, נכון? ואם אתם מסתכל בתנ״ך, מי עוד היה לנו? נעמה, שר צבא ארם, עוד מנהיג, גחזי ובניו, ועוזיהו. עוזיהו, כשהוא היה מלך, אחד המלכים החשובים ביותר, כן? בנה מגדלים, חצב גורות, צבא גדול היה לו, ואילו עוזיהו חי עושה מלחמה, כתוב עליו, וכחזקתו גבה ליבו, עד להשחית, וימעל בהשם אלוהיו, ויבוא אליך לשם להקטיר מזבח הכתובת, ומה שקרה, הצרעת פרחה, זרחה במצחו. לומר לך, כאשר מנהיגים לא עושים את מלאכתם כמו שצריך, אז מגיעה המחלה הנוראה הזאת. וכאשר הם עושים את מלאכתם כמו שצריך, זה עובר. לכן כשמשה רבנו מתמנה, והוא לא רוצה לקבל את המנהיג, הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, מה אתה חושב? מנהיג שלא רוצה אז הולך להיות רועה כבשים? לא. יש לך שליחות. אם הוא לא עושה אותה, חשלום, אותו דבר מרים, יש לך שליחות. את לא יכולה להימלט מהשליחות שלך. לא עושה אותה, שם ירחם. אותו דבר אהרון. את
אתה לא יכול לברוח מה... כמו שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם שמש, ירח, ברא בעולם גבורה, בעולם, ברא בעולם חסד, ברא בעולם מלוכה. יש תפקיד של מלוכה. כשהתפקיד, כשאדם עושה תפקיד שלו, הוא זוכה לברכה גדולה, שגם בשמיים שומעים לו, כמו משה רבנו. מנהיג, שומעים לו. צדיק עוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. אברהם, כתוב עליו, נשיא אלוקים אתה בתוכנו. צדיק עוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. לא רק דוד המלך. זה מדרגה של מלוכה, שאומר הקדוש ברוך הוא, אני נותן לך את הכוח גם להחליט מה יקרה למעלה. אבל כשהמנהיג לא עושה תפקידו, זה מה שקורה לו. מכאן תבינו גמרא מאוד תמוהה. יש גמרא במסכת סנהדרין, כתוב, שהגמרא שואלת מה שמו של משיח. אז הגמרא אומרת, כל אחד מבתי המדרש אמר, הרב שלי זה המשיח. כן? דבר רבי מנחם אמרו, מנחם שמו. דבר רבי חייא אמרו, חיים שמו. דבר רבי ינאי אמרו, ינון שמו. דבר רבי חייא אמרו, חיים שמו. אז הייתי פעם פירוש מקסים, מדהים, פלא של הרבי מחב"ד. אמר, מי צדק? כולם צדקו. למה כולם צדקו? אם אתה מחבר את האותיות של מנחם, שילה, שילו, עד כי יבוא שילו, הינון וחיים, מה יוצא לך? משיח. כל אחד הביא בחינה אחת, ביחד יש את כל הבחינות. ואז הוא מופיע. זאת אומרת, כל אחד מהצדיקים מביא בחינה אחת, וזה פירוש מדהים. אחד, בסוף אומרת הגמרא, רבנן אמרי, חברה דבי רבי שמו. מה שמו של המשיח? חברה דבי רבי. מסביר רש"י, המצורה של בית רבי. מהפסוק של ממנו למדו, בישעיהו, אכן חוליינו הוא נסם, עובדנו סבלם, ואנחנו חשבנו, נגוע, מוכה אלוהים ומעונה. זה הפסוק. זאת אומרת, המשיח, שהוא הכי מנהיג, נכון? שהוא... וירד מים עד ים ומן הארץ עד אף שארץ, כשהוא לא ממלא את שליחותו, חש ושלום, צרת, כאב גדול. וכשהוא ממלא את שליחותו, אז זוכים אם אני אגיד כמו שצריך. וזה עם ישראל. עם ישראל זה ממלכת כהנים. מלכים מחל עצריך ייצאו. כשלא מילינו את שליחותנו בעולם, היינו הכי מצורעים בין אומות העולם. כשאנחנו ממלאים את שליחותנו, להוביל את כל העולם, אז אנחנו מתרפאים מאותה מחלה. כך מסביר המהר"ל, כי כל מעלה עליונה קודם שהיא יוצאת מן הכוח אל הפועל, נקראת צרעת. כן? סגירו דנעירו אילה דלא יתגלה. מאור גדול שלא יתגלה עדיין. וכשהוא מתגלה, אז מתרפאת הצרעת. וזה דבר מאוד, מאוד משמעותי להבין, שאנחנו לא יכולים בלי הנהגה טובה. בלי הנהגה טובה, חשלום זה קלקולים גדולים. לכן אנחנו צריכים מאוד להשתדל, כל אחד להשתדל כמו שאמרנו, כמה שיכול, כדי שההנהגה תהיה כמה שיותר טובה וכמה שיותר מתאימה. אנחנו כמובן לא אומרים לכל אחד מה להצביע, כל אחד יעשה כהבנתו, אבל לדעת שזה חשוב מאוד. מכאן נעבור, אמרנו נעבור ללכות פסח, ואנחנו הבנו את הספר של הרב הררי, כמה וכמה דברים שהוא הביא בשם מורנו הרב, זה על, על, על חלק מסימני הפסח, ושבוע הבא בלי נתון נמשיך את הסימנים הנוספים. יש לנו קדש, אורחץ, קרפס, יחץ, מגיד וכו'. כל אחד מהסימנים יש לו את ההלכות שלו, וזה סדר ההגדה. אז אחד הסימנים שיש לפני שאנחנו עושים קדש, זה כתוב שהשולחן יהיה בכלים נעים וכו', וזה חלק מהמצווה. למה זה חלק מהמצווה? כי חלק מהמצווה היא שאדם יראה את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, כאילו הוא בן חורין. איך יצא לו ממצרים? כתוב שיצאנו ממצרים, הקדוש ברוך הוא מבקש ממשה כמה פעמים.
דבר לה באוזני העם, וישאלו איש מעט ראו, ואישה מעט ראותה, כלי כסף וכלי זהב ושמלות, נכון? בקשה מיוחדת, שהם יצאו ממצרים מהודרים, הכי יפים שיש. אחרי שהם טבלו והסתפקו ותחצו, כמו שיוסף, כתוב שהוציא אותו מן הבור, והגלח וחלף סבנותיו, ויבוא אל פרעה, שכשהוא לא יכול לצאת ממצרים בבגדים של עבד, בגדי עפר, בגדי התנערים מעפר, קומי, לבשי בגדי תפארתי חמי. לא כך אומר רבי שלמה הלוי על קבץ, תצאו בחרון, כמו בני מלכים. וכל המצרים משתחווים להם. כתוב, ירדו כל עבדיך אלה אליי והשתחוו. למה? שהם ידעו שהם בני מלכים. שמה הם משתחווים? בשביל זה. וגם כן המצרים היו מכבדים אותם באותה שעה כבוד מלכים. כתוב, ויתן השם את חן העם בעיני מצרים. כיבדו אותם כבוד מלכים, לא רק השתחוו להם. אמרו, איזה עם אתם, איזה עם פלא אתם, איזה עם מופלא אתם, איזה עם קדוש אתם. יש כתוב בגמרא, על הפסוק, כי חוכמתכם ובינתכם בעיני עמים, אשר אמרו רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה, נכון? ככה הפסוק אומר. הגמרא אומרת, על מה יגידו הגויים רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה? על זה שעם ישראל בקיא בחוכמת המזלות, שבאמת זה אחד הפלאים הגדולים בעולם, איך חכמי ישראל בגמרא ידעו לחשב את המהלך הלבנה, מה שהיום נאסא הצליחה לחשב אותו עם מחזיר אור שנמצא על הירח ושלחו אליו קרן לייזר, אז הם הגיעו שתי חלקיקים, חמש ספרות אחרי הנקודה. למה שאמרו חז"ל. יבוא יום, יראו שזה בדיוק כמו חז"ל. זה לא יאומן, אתה אומר, איך ידעו? איך, מה, יש להם לייזר, חלליות היה להם, איך ידעו? איך החנון בגמרא ידעו? זה לא יאומן הדבר הזה. פלא פלאים, החוכמה הזאת. וזה קשור ליציאת מצרים. זה נאמר לעם ישראל, ביציאת מצרים, החודש הזה לכם ראש חודשים, אני מוסר לכם את סודות ניהול העולם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מנהל את הכוכבים, אני יודע את החשבונות. אני קבעתי חוק. נתן להם, נכון? לא ישנו את תפקידם. אתה יודע היום לחשב מתי ינץ בעוד 500 שנה. נכון? זה מדויק. המהירות של סיבוב כדור הארץ לסיבוב השעה, הכל מדויק. אתה יכול לחשב, נכון? מדויק עד חלקיק שנייה. אומר לך זה, כולם בחוכמה עשית. את החוכמה הזאת אני מגדל לכם, בנים שלי. וכשבני ישראל יודעים לחשב את זה, והגויים רואים שעם ישראל יודע לחשב את זה, וואו, איזה עם חכם! כך כתוב בגמרא. על זה יגידו רק עם חכם ונבוא הגדול הגדול הזה, נכון? אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? נתן לנו את החוכמה הזאת בשביל שנוכל לעשות מה שאחרים לא יודעים. כשרואה פרעה, ורואה עם כל החרטומים, שבני ישראל יודעים את החוכמה הזאת, והם היו חכמים, היו הבחורים בעולם, והם רואים שעם ישראל יודע מה שהם לא יודעים, הם משתחווים אותם ארץ. והייתן השם את חן העם בעיני מצרים. הם מוחאים להם כפיים, הם אומרים, איזה עם גדול אתם, איזה עם גדול. וזה הפך מה שהיה בהתחלה תועבה למצרים. כך הייתה יציאת מצרים, שהכל מתהפך. ואומרת התורה, אתה רואה איך זה קורה? אתה לבוש בגדי המלכות, הם משתחווים, איך מוחאים לך כפיים, איך מעריצים אותך, תזכור את היום הזה אשר את מצרים, אל תשכח. ואיך אנחנו מזכירים את זה לעצמנו? כשאתה בא לסדר, לבוש בגדי המלוכה. אתה יושב בכבוד, שולחן ערוך, מיטה מוצעת. אתה ככה מזכיר לעצמך איך יצאת ממצרים. כשאדם מזכיר את זה כמו שצריך לעצמו, הוא לא חוטא בחטא המרגלים.
הוא לא אמר אנחנו חגבים, אתה לא חגב. באת מאברהם יצחק ויעקב, אתה לא חגב. באת משרה רבקה רחל ולאה, אתה לא חגב. עתיד לצאת מכם עליך המשיח, וירד ים עד ים, אתם לא חגבים. ולכן יש הלכות שאומרות, אתה צריך להסב, צריכים למזוג לך את היין. גם אתה תמזוג לאחרים את היין. בשביל מה? שתרגיש מלך. מחנכים אותך היום להיות מלך, חביבי, לא יעזור לך כלום. בית כוחך תהיה מלך. על אפך וחמתך נעשה אותך מלך. ניקח אותך, נושים אותך על הכיסא. זה הלכות. זה הלכה. בשביל מה הלכה שצריכים למזוג לכל אחד? הרב היה אומר שטוב למזוג בכל הקורסות. שאחד ידוג לשני, לא רק למי שמארגן את הסתרה, וכל אחד, אפילו ילד, תמזוג לו, תשאר, נמזוג לך, אתה מלך, תתרגל, תתרגל. ולכן יש חשיבות שהגביע יהיה מכובד, ושיהיה שטוף. שלא תשתמש בגביע לא שטוף. ההלכה אומרת שתמיד אנחנו משתמשים, בשבת, או בהבדלה, בגביע נקי, נכון? כתוב בגמרא שכך צריך להיות גביע. כל שכן וכל שכן, בגביע שאתה משתמש בו בליל הסדר, אתה צריך שהגביע יהיה גביע שטוף, מכובד, אתה בן מלך. מה, אתה תשתה בגביע המלוכלך? ראית פעם בן מלך שותה בגביע המלוכלך? ראית פעם מסעדה את מלוך הגביע המלוכלך? אל תלך אליה אף פעם יותר. לך למקום, שיכבדו אותך. נכון? שמה אתה משלם, תביא לו את הכלים, שיכבדו אותך. אז כן, אתה ליל הסדר צריך כל הכוסות, לא רק הכוס הראשונה שיהיה נקייה, גם הכוסות שבהמשך שיהיו נקיות. זה כל ההלכות האלה בשביל להרגיל אותך. יש לך תפקיד, להרגיל אותך לאט לאט. שמה הקדוש ברוך הוא, כתוב שבמדבר 40 שנה, נכון? שמלתך לא בלטה מעליך, ורגליך לא בצקה, זה 40 שנה. כולם מכירים את המדרש, שכשהם יצאו ממצרים, הבגדים, הנעליים לא בלו, הרגליים לא בלו, הבגדים לא בלו, היו גודלים איתם, הענן היה מחבס להם את זה, היה ריח טוב, שמו... בשביל מה? בשביל מה זה? חדש בכל עושה ניסים סתם, לא, הוא לא עושה ניסים סתם. גם הענן מיישר להם את ההרים, נכון? והשם הולך לפניהם יומם, בשביל מה? הכל בשביל להרגיל אותם שהם בני מלאכים. הקדוש ברוך הוא מיישר לך את הדרך, מחבס לך את הבגדים, מגייס לך אותם הכי טוב שיש, אין מכבסה בעולם, מכבסת ככה. אין מגייץ בעולם, מגייץ ככה. אין ביסום טוב לבגדים כמו הביסום הזה של הענן. אין. מספר אחד בעולם. כל זה בשביל מה? בשביל להרגיל אותך. תתרגל. לא חלילה שאתה תתנסה על מישהו אחר. לא בשביל זה. אתה תעשה את החבר שלך בן מלך. הוא יעשה אותך בן מלך. הבעל יעשה את אשתו, היא תעשה אותו. כל אחד מבני הבית יעשה אחד את השני, וזה העניין. גם לכן יש חשיבות להשתמש ביין טוב משובח. אני אומר לכם את זה. בספר של מקרא קודש, אז הוא כותב שכל היינות שיש עליהם הכשר רבנות, הם רוב יין. ואני אומר לכם, אני... ראיתי את זה ושמעתי פעם הערה, אבל היום אני ראיתי שיש שינוי בזה. אני כמה פעמים הייתי מגיע בשבת לכל מיני מקומות, אז חוסכים, קונים יין זול. אתה שותה את היין, זה נשמע, נראה כמו מיץ ממותק. אין לו טעם יין בכלל. חוסכים! לא...
גם אם כתוב שם הרובה, אני פעם הלכתי לשאול, חברים שלי שנותנים כשרות ליין. אמרתי לו, זה באמת 50% יין? אני... בערך. אז שאלתי פעם את הרב על זה, הוא אומר לי, אפשר גם לבדוק לפי הטעם. וגם לפי המחיר. אל תקנה יין הכי זול, יין הכי זול, מסתמה הוא לא 50% יין. גם כתוב לך בכל ההכשרים, בכל קשור, קשור לברכת הגפן לפי הבית יוסף וזה, אם הטעם הוא לא כזה, אז זה לא כזה. תחפש, יין משובח, או מיץ ענבים משובח. נשאלנו פעם את הרב, אז היה אומר, הכי טוב, שני כוסות ראשונות מיץ ענבים, שתיים האחרונות יין, למה? אומר, תשתה את הראשונות, מי שלא רגיל לשתות יין, תשתה את הראשונות יין, ירדם באמצע המגיד. אז אבל מי שרגיל, זה צריך להיות. כל דבר שעושה אותך בן מלך, כל דבר שמשמח אותך, לכן ההלכה אומרת שצריך לשתות את היין, לא בבת אחת ארבע כוסות, זה לא עשינו כלום, זה סתם בבית מרזח. לשתות את זה במקום, לשתות את היין על הסדר, במקום. וזה כל כך חשוב, כתוב שאין אומרים שירה, אלא על היין. לכן, כשאנחנו מתחילים באיש העמדה, או מתחילים את ההלל, אז אנחנו מכסים את המצב, נכון? מרימים את היין, למה? כי צריך לומר את השירה מתוך שמחה. אין אומרים שירה אלא על היין. תרים את היין, תשתה אותו בשמחה, תשיר את ההלל בשמחה. אני אומר לכם שהיינו אצל הרב, עליו השלום, אומרים את ההלל, איזה שמחה. איזה שמחה. איזה שמחה היה בהלל. כל המנגינות של העולם היו שרים שם בהלל. וזה הלב כזה ארוך, גם אם נשמת כל חי, וגם אם מודולה שם כאילו כאילו עם חסדו, זה לא הלל קצר כזה, הלל חובד. וכל השירים שכתובים בהגדה, הרב היה שר אותם. כל השירים הספרדים של אשכנזים, כל זה, כולם היה שם. היינו שרים, אחר כך היה שר את שיר השירים. כי צריך לשיר להשם, יתברך, יש לנו כל כך הרבה מה לשיר לו. ואילו אפילו מלא שירה קיים, ולשונו רינה כהמון גלה. היין שאנחנו שותים, הוא כזה לשמח אותנו בשיר. שאתה שר, תשאיר אותו כמו שצריך, לא תשאיר אותו ככה. תשאיר אותו, לכן, כשאנחנו מתחילים את ההלל, אנחנו מכסים את המצות, ו... כי יש שתי מצוות, יש מצווה של, של הלחמניה. מה זה הלחמניה? אתה אומר את הלחם שעונים עליו דברים הרבה. אז אנחנו מסבירים לילד את הסיפור של האגדה, אז מרים, אתה רואה את המצה הזאת? אתה רואה אותה? חצי מצה, נכון? ככה נתנו לנו לאכול. כשהיינו באושוויץ, אז לא נתנו לנו, לא נתנו לנו לאכול כמו שצריך. מה נתנו להם? רוסה בקושי. אנשים היו רעבים כל הזמן. ככה היה במצרים. הרעיבו אותם. למה זה? כי אנשים לפעמים מדמיינים, זכרו את הדגה שנאכל במצרים, חינם. כל המסעדות היו פותחות לך בחינם, עושה לך צלי דגים על החינם כזה. צולים לך דג טונה באורך מטר בחינם. הגמרא אומרת, תן לנו נתנו להם, דגים קיבלו חינם? אין מצב כזה. נתנו להם לחם, אבל מה, אדם מדמיין. בגרמניה, מילקי בזול. שכחת מה בגרמניה, אה? רק לפני 75 שנה. בשביל שרק מלבר, לוקחים את הלחם הזה, אתה רואה את החצי לחם הזה, את החצי פרוסה הזאת, זה מה שנתנו, זה מה שאכלנו שם. זה מה שאכלנו. הרעיבו אותנו. לא לחיות לא למות. כך היה באושוויץ וכך היה בגרמניה, וכך היה במצרים. להראות את זה לבן, שלא תתבלבל, גלות זה היום ונורא. כל הגלויות זה היום ונורא.
איזה גלות היה טוב? לא היה דבר כזה. אלה שהיו בספרד, חשבו ספרד טוב, עד שבא הגירוש. כמו פורטוגל טוב, אוהו איזה גירוש היה. אנגליה טוב, גם גירוש. צרפת, גם גירוש. רוסיה, וואי וואי וואי. אירופה, השם ירחם. מרוקו? פעם שבאתי עם מישהו, במרוקו, הערבים היו בסדר. מי שיקרא מה כותב אורחיים הקדוש, אומר, הצרות שסבענו במרוקו, פי כמה וכמה שסבלו יהודים באירופה. ותראה מה כותב הרמב״ם על, על הצרות שסבלו יהודי תימן. איזה צרות. איזה צרות. איפה לא סבלו צרות? חשוב להגיד לילד, חביבי, אל תקשה לי מישהו לך תקנה בית ברומניה, תקנה בית באמריקה. שכח מזה. אין בעולם יותר מסכנים יהודי אמריקה. למה? 70% התפללות. פעם הרב סיפר, מעשה. פעם באתי לאיזה עשיר אחד, עשיר עולם. אומר, באתי לבית שלו, המעקה היה עשוי מזהב. מעקה של הבית שלו מזהב. חובד, יש פה חנן אותו בכסף. באתי לבית שלו, כמו תשעה באב. אם יש מעקה מזהב, מה תשעה באב? הברזים מזהב. אני לא אדבר איתכם על הזהב או חור עשוי. הכל שם הזהב. הוא אומר, מה? מה קרה לך? הוא אומר, אל תשאל. טוב, לא שואל, אבל תגיד. אז הוא אומר, הבן שלו, לא עליכם, תחתן עם גויה. הוא אומר, כל הכסף ידי מהירש, גויה. הוא אומר, הכל לא שווה כלום. כל מה שעבדתי, כל מה שטרחתי, כל מה שחסכתי, כל מה שהגעתי, אני מדבר איתו. וגם שם, כמו שאתם יודעים, בן אחד מספיק. נו, מה יעשה עכשיו? אמר לו הרב, אני אדבר איתו. תן לי 5 דקות, הכל יהיה בסדר. זה מעשה, אני מניח שחלק מכם שמע אותו, אבל זה... אמר, הלך אבא לבן, הבן לא רצה. אמר לו, תשמע, רק זה וזהו. אני כבר שמעתי 100 רבנים, לא עזר. אמר לה, אבל תשמע, הרב הזה הוא יודע לדבר. סיפר לי הרב שמוע זעפרני, שהשם ישלח לו רפואה שלמה. וראיתי שם, נכנס הבן, דבר עם האבא, עם הרב. והחדרה שלו, הגויה, חיכתה שם בחדר. היה 5 דקות, נהיה 10 דקות, נהיה 15 דקות. אחרי 15-20 דקות, הבן יוצא מהחדר כולו בוכה, ניגש לאבא שלו, אומר לו, אבא, אני אעשה מה שאתה מבקש. אבא, $1,000,000 זה קטן עליו. קיבל את החיים שלו. היה מאושר, מאושר באדם. הלך הבחור, אמר לגויה, תלכי, אחר כך נדבר. ואז סיפר לי, אז האבא כל כך היה שמח, הוציא פנקס צ'קים, כתב צ'ק של כמה סכום גדול, כמה אפסים. בא לתת לרב, אמר לו, הרב, לא, אני לא צריך, תודה, תשאיר אצלך. בכל אופן, תיקח, תן לי איזה ישיבה. אומר, תתן אתה לישיבה. זה אנחנו יכולים להבין, אדם חושב, אמריקה, אמריקה, איזה אמריקה זו? אדם יושב פה, גם אם בקושי גומר את החודש, רואה את הילדים הולכים לישיבות, זה פי 1,000 יותר מאמריקה. רואה את הילדים הולכים לתלמוד תורה, זה פי 1,000,000 יותר מאמריקה. מה זה? איזה אמריקה זו? ואת הילדים הולכים בדרך השם, איזה זה, הם תחתנים יהודיות, זה כבר שווה הכל. כבר שווה הכל. שלא יספרו לכם כאילו הגלות הייתה טובה. בשביל לוקחים את המצר, אומרים, הלך, מה עניין? חותכים אותה, זה היחץ, למה אתה עושה יחץ? בשביל זה? ובמיוחד, למי שאומר שהיחץ, חותכים את זה בצורת ד' ו-ו', זה לומר לך, אתה חותך את שם השם. זה גלות, כשחוצים את הלחם, נותנים ליהודי רק חצי פרוסה, זה פוגע בשם השם, זה חילול השם. וחיללתם את שמי בגויים, באומרם עם השם אלה ומארצו יצאו, זה חילול השם, השם ילחם. גלות זה רע. בשביל זה אנחנו מראים לילד,
את המצה, וכל הליל הסדר מראים לו את זה. דע לך. אבל כששורים את ההלל, מכסים את המצה, ומורים את היין, ומתחילים לשיר. אנחנו שרים להשם, רוקדים להשם יתברך. לא מספיק הלל, גם נשמת. לא מספיק נשמת, גם הודו להשם כי טוב. לא מספיק זה, גם שירים. לא מספיק שירים, גם שיר השירים. ככה אדם צריך לעשות. יש הלכה מיוחדת שהרב היה מזכיר אותה כל אל הסדר, שבדרך כלל כשאנחנו שותים בקידוש, אז שותים רביעית או רוב רביעית, אבל בליל הסדר יש דעה שמביאה בשולחן ערוך שאדם צריך לשתות רוב כוס. אז אדם חכם עיניו בראשו, שלא יקח כוס, כוס, כן? לכתחילה הרב אומר, נכון שההלכה לא ככה, ההלכה מספיק רוב רביעית, או רביעית, במיוחד בכוס השלישית, אבל, כן? צריך רוב כוס, אז תיקח כוס שיש בה לפחות 86 גרם או 150 גרם, למהדרין, ותשתה רוב כוס. כמו שאמרנו, אם קשה לך בהתחלה לשתות יין וזה מרדים אותך, תשתה מיץ ענבים. אבל טוב, לא מאוד כזה פשוט. מיץ ענבים, שכולו מיץ ענבים. יש מיץ ענבים, כתוב לו 100% טבעי. גם מים זה טבעי. שכתוב 100% מיץ ענבים, לא 100% טבעי. כן. יש הלכה שאומרת, מפורסמת וידועה, כתוב על רבי יהודה בר אילאי, שהיה, פניו היו מאירות, חוכמת, התקיים בו חוכמת אדם תאיר בלב. כתוב שפעם אחת ראתה אותו איזה גוי, אמרה לו, מורה ורבה, מה אתה רב, אתה משתקר? אבל אני לא שתה יין. אז מה פניך מאירות? אמר לה, נתן לה תשובה. ואמר לה, אני שותה יין רק קידוש והבדלה, וארבע כוסות של ליל הסדר, ואני קושר את הראש מפסח ועד עצרת. אז אם כל כך קשה לך, שאתה צריך לקשור את הראש מפסח ועד עצרת, אתה לא יכול לסבול יין, אז למה אתה שותה? כי מחנכים את האדם להיות שמח, אפילו אם קשה לך. נכריח אותך להיות בן מלך, נכריח אותך להיות שמח. זה לא תלוי בפינוק שלך. אתה רוצה, אני בא לי להיות עצוב, בא לי להיות בדיכאון, לא ניתן לך חביבי. אין רשות להיות בדיכאון, אין רשות להיות בעצבות, אין רשות למחשבות שליליות, לדיבורים שליליים. רק לב טוב, רק עין טובה. רק מחשבות טובות, בטח דיבורים טובים. זה רק פה טוב, לא פה של ההוא, כן. זה הלכות שהזכרנו לגבי קדש. יש שאלה לגבי הסיבה. מי חייב בהסיבה? אנחנו נוהגים שכולם נוהגים בהסיבה, גם הגברים, גם הנשים, גם הילדים. ויש, הוא הביא פה בשם הרב קוק שכותב, שזו מצווה חשובה, הסיבה לא לזלזל בה. אז למה לא לזלזל בה? אם אף מי מזלזל. אגיד לכם, על עצמי. הרבה פעמים אני זוכר כשהייתי ילד, הגענו להסיבה, חיפשתי איך לעקם את הגב, להיות בהסיבה. אבל זה לא המצווה. המצווה זה להיות כמו בן מלך. תשתה כמו בן מלך. מה זה הסיבה? ממש כמו, כאילו אתה על ספה. כאילו אתה, לא שאתה מעקם את עצמך. אז יכול אדם להישען על, על כיסא, להכין, להכין כיסאות שאתה יכול, שלא יהיה צפוף מדי, שיהיה מקום ברחבות לכולם לשבת בהסבה, כי זאת המצווה. המצווה היא שאדם יראה את עצמו כאילו יוצא ממצרים. זה לגבי, אמרנו היין, לגבי כרפס. כרפס, יש כמה הלכות חשובות,
אנחנו נוהגים לאכול כרפס וסלרי. וכבר דיברנו בעבר, ורק להזכיר את זה, שצריך להקפיד לקנות סלרי ממקום שאין בו חרקים. אבל אם אדם יתארח אצל מישהו אחר, ולא קנה סלרי כזה, מה יעשה? אז לא עושים מריבות, בטח לא בראש, בטח לא בחג. תיקח את הכלח. הכלח, קל מאוד לראות אם יש עליו חרקים או לא. אל תיקח את העלים. ואם יש רק עלים, אל תאכל כרפס. לא יאכל אדם כרפס, יותר טוב שיאכל כרפס עם חרקים. הכי טוב, אם אדם מגיע לבית שלא כל כך מקפידים, יביא איתו כרפס, יגיד, מצאתי בזול, קניתי לכם מתנה כרפס. וגם חסה. תביא להם ארגז, מה? במקום להביא להם וזה, תביא להם את זה. ככה אתה נפטר מהצרות. אבל עשינו, לא, זה מעודן, זה כדאי לכם, זה יותר טעים גם. קיצור, יש דרכים. אדם חכם עיניו וראשו. עוד דבר צריך לשים לב בכרפס. אנחנו מטלים ידיים על הכרפס. למה? כי אנחנו מטבילים אותו במי מלח או במי לימון. אבל צריך לשים לב, הרב כותב את זה בהגדה שלו, שכשאתה מטביל, זה צריך להיות מים שאתה מטביל במשהו שחייב נטילה. יש לנו כלל שאומר על מה אדם חייב נטילה. על מה ש... יד שחת דם, ראשי תיבות, שאין שם, אין שם מיץ לימון. מיץ לימון, אם טובלים כרפס במיץ לימון, הוא לא חייב נטילה. האדם לא חייב נטילה. אם טובלים כרפס במי מלח, כן חייב נטילה. אם אתה רוצה לעשות מיץ לימון, תוסיף להם מים. תוסיף להם מים, אז כשאתה מטביל את הכרפס, אתה חייב נטילה. ואז יש לך נטילה שלפני כרפס. לכן צריך לשים לב שאם אתה רגיל להטביל במי לימון, אז שיהיה בתוכם גם קצת מים. אפשר להכין בשבת, אז אם יש לך מיץ לימון סחרות, מבקבוק, אין בעיה לספוך. מלח יש אומרים שזה מאבד. לכן בשבת, צריך להכין את זה קודם שבת. עוד להזכיר, שגם אחרי שאוכלים כרפס, להשאיר חתיכת כרפס בקערה. בקערה יש סדר, כמו שכתוב בכל האגדות, של הקערה. אז יש כאלה שעושים סדר קערה, כתוב בספרים, לפני כל אחד ואחד, אבל אני לא ראיתי שככה עושים. עושים רק אחד לפני עורך הסדר. לא משנה, זה גם סדר. אבל את הכרפס, להשאיר חתיכה שיהיה בקערה שלו, איפה שכתוב שמה בקערה כרפס. וגם, עוד הלכה יש בנושא הכרפס, לא לאכול יותר מכזית. למה? כדי שלא יספק ברכה האחרונה, להסביר קצת את העניין. כשאנחנו מברכים בורא פרי אדמה על הכרפס, אנחנו מכוונים גם על המרור. שיהיה בהמשך, כן? כי את המרור אנחנו לא אוכלים אותו בתוך הסעודה. יש שעושים כורך, זה, אתה אוכל את זה עם הלחם, אז עם המצה, אז המצה פותרת את, את המרור, את החסה. אבל מה שאתה אוכל בהתחלה מרור, אתה לא אוכל אותו עם מצה, נכון? ואתה אוכל אותו לפני הארוחה, אז הוא חייב ברכה. אז הברכה שאתה מברך על הכרפס בתחילה, פותר. אם תאכל כזית, יש אומרים, אנחנו לא נוהגים ככה, שאתה חייב לברך ברכה האחרונה, בורא נפשות. אנחנו לא מברכים בו, גם אם אדם אחר כזה, אתה לא מברך בורא נפשות. אבל מספק, לא מבדי. למה יכנס לסדר בספק? לכן, כשאתה אוכל כרפס, תאכל פחות מכזית, קצת תטען. כן, תטביל את זה במי מלח או במי לימון עם קצת מים, וככה אתה לא מברך ברכה האחרונה, רק ברכה ראשונה. דיברנו על יחץ, רוצה להזכיר כמה הלכות לגבי מגיד. מגיד זה הרי עיקר המצווה, נכון? כרפס זה לא מצוות עשה מן התורה. קדש, כן, ארוחץ לא. אבל מגיד, זה מצוות עשה מן התורה, אז יש שואלים למה לא מברכים על זה. דרך ברוך אתה השם אלוקי למלך העולם אשר קדישנו שותף עצימנו על מקרא אגדה. כמו שאתה אומר, אני מכירה מגילה, למה אתה לא אומר? אז יש אומרים, בגלל שהמצווה היא מצוות הסיפור יציאת מצרים, נכון? אומר הרשב"א, אדם יוצא ידי חובה מידין, רק שאתה מספר משפט אחד, ולא יצאת ידי חובה. לא כתוב, והגעת לבנך
כמה תגיד? לילה שלם, שעה, חצי שעה, דקה. ובברכה עצמה אדם כבר יוצא. אדם אומר, ובקידוש עצמו אדם כבר יוצא. לכן, אנחנו לא מברכים ברכה לפני עצמה, כי בקדש כבר דיברנו ליציאת מצרים. אלא מה? המצווה היא באמת לומר לכל אחד לפי מה שהוא. אז איך אתה מספר לכל אחד לפי מה שהוא? כל אחד לפי המדרגה שלו. אז הרב היה אומר, אני זוכר את זה, כשהיו ילדים קטנים, הרב היה מאיץ את האגדה. למה? אומר, אם אתה מספר את האגדה באריכות, עם פלפולים וחידושים וזה, ילדים נרדמים. וכל עיקר מצוות ליל הסדר זה מגיד. והגעת לבנך, הלכן קוראים לזה אגדה. וימן שלך נרדם, קיימת את המצווה בחצי דרך וחצי כוח. לכן, הרב היה מספר את האגדה לילדים. המבוגרים מקשיבים. תספר להם סיפורים, תעשה להם הצגות, תעשה להם חוויות, תעשה להם... שישארו הורים, ואם אתה רואה שזה מתעייפים, תריץ. ואם אתה רואה שהם גם כן לא מספיק, תן להם לאכול מצה ומרור באמצע האגדה. אתה תאכל בהמשך, הם יאכלו באמצע, ואז ירדמו אחרי מצה ומרור. יש סיפור. אחד גאון גדול בארצות הברית, אהב השלום, נפטר בפורים, קראו לו הרב פיינשטיין. גאון עצום, רב משה פיינשטיין. זה גאון עצום. לא היה רב באמריקה שלא היה מתייעץ איתו. הוא גדל ברוסיה. היה צדיק גדול. והרוסים לא רצו שילדים יחנכו את הילדים שלהם לשמור על היהדות. ואין לך יום שבו מחנכים את היהודי לשמור על היהדות שלו, כמו ליל הסדר. אז מה עשו? חכמים להערה. ביום פסח, עשו יום לימודים ארוך, ואת הילדים של היהודים החזירו הביתה בשעה מאוחרת. הגיעו הילדים הביתה בשעה מאוחרת, כבר מתים מעייפות. לא יכולים לפתוח את העיניים. לא יכולים לפתוח את העיניים. אז הוא אמר להם, תגידו פסח מצה מרור, אמרו הילדים פסח מצה מרור, תעמו איזה טיפה מצה וטיפה כמה שיכולים, הלכו לישון. באותו יום הרב פיינשטיין החליט, אני עוזב את רוסיה. אומר, אם אני לא יכול לקיים מצוות והגעת לבנך, שום דבר לא שווה. זה המצווה הכי חשובה. זה המצווה שהצטבנו ביום שנהיינו ליעה. אם אני לא יכול לקיים את המצווה הזאת, מה אני עושה פה? נכון, יש קהילה, יש אנשים, יש אלף תירוצים, אבל כל זה אחרי שאני מקיים מצווה. הראשונה, החשובה, הבסיסית, שהצטבנו ביום שנהיינו ליעה. עזב את החפצים, הרס את החפצים, השאיר את הבית, השאיר את הזה, עבר לאמריקה, ובזכות זה, זכה להקים את עולם התורה באמריקה. זכה להקים דורות של תלמידי חכמים, זה ממש פלא, פלא, זכויות שלו עצומות. הרב עליו השלום נפגש איתו כשהיה שם. ממש, היה לו הערכה עצומה עליו, ותלמיד חכם עצום. אני מזכיר את הסיפור הזה כדי להבין כמה חשובה המצווה של הגעת לבנך, ומעשה אני מספר לכם כדי להבין כמה הוא היה יקר בעיניו המצווה הזאת, כי כשהוא לא יכול לקיים אותה, שום דבר לא שווה לו. אנחנו צריכים לשים לב, אנחנו, כתוב על רבי עקיבא שהיה מקפיד לשלוח את האנשים פעמיים בשנה. תלמידי חכמים בבית המדרש שלו הביתה, ערב כיפור שיאכילו את הילדים, וערב פסח שישכיבו אותם לישון. למה אם אתה לא תלך הביתה מוקדם, לא תשכיב אותם לישון בצהריים, בערב ירדמו לך לשולחן. זה מצווה חשובה. כי אם אתה לא מסביר את המצווה החשובה הזאת, היא מתבלבלת. אני אסיים לספר לכם סיפור קטן. אני שנים הייתי מסביר לאנשים איך מקיימים מצווה של חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. איך עושים את זה? הייתי מסביר להם את זה בצורה פשוטה. הייתי שואל אותם, תגיד, מי ניצח בששת הימים? אנחנו המצרים. אז כולם היו אומרים לי, מי ניצח? אנחנו המצרים. אנחנו.
נשבע לבן אדם, אז זה אנחנו. אתה היית בביטלה, אתה ניצחת, היית בקרבות בזה בירושלים, לא היית, אז מה אתה אומר אנחנו? לא, עם ישראל, אתה עם ישראל. הנה, קיימת את המצווה. אם אנחנו ניצחנו בששת הימים, ניצחנו בתשח, אז גם היינו בשואה וגם היינו באנקוויזיציה, וגם יצאנו במצרים. אז זה אנחנו. אז פעם הייתה איזו קבוצה של האמריקאים, שאלתי אותה, מי ניצח בששת הימים? אנחנו המצרים. אמרו לי, הישראלים ניצחו. אמרתי להם, לא קיימתם ליל הסדר מימיכם. מה זה הישראלים? זה אנחנו! מה זה הישראלים? אני ואתה זה משהו אחר. אז מה אם אתה מדבר אנגלית ואתה לבוש כמו אמריקאי? אתה צריך לדעת שאנחנו שלך זה עם ישראל. אתה לא אמריקאי, אתה יהודי. בין אם אתה גר באמריקה או במרוקו או בסין או ברוסיה. זה זמני אתה שם. אתה יהודי, אבא שלך אברהם, אמא שלך שרה, והאחרית שלך זה ימות המשיח. כל השאר זה, אתה במקרה פה, במקרה שם. הישראלים נצחו. אנחנו ניצחנו. זה צריך להיות, אנחנו גם כן. זה סיפור קצת מצרים. אנחנו יצאנו ממצרים. אנחנו היינו בשואה, היינו באינקוויזיציה, היינו בתשח ניצחנו, שאתם ניצחנו, ובעזר השם אנחנו נעמוד לבית המקדש ונשיר שירי הלל הקדוש ברוך הוא. אמן! יהי רצון במהרה בימינו אמן. אמן! רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיכך יראה להם תורה נכבוד שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יודעים תורה ויעדים. כנ"ל ויתקדש מרבה, ועל מה דיברה חירותי וימליך מלכותי ויצמח פה קנה ויקרב משיחי. בחי יכון וביום יכון אחד יכול בית ישראל בא עגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש מרבה ברך על העם המלא המלא התברך להשתבח להתפאר ולתרומה ולהתנשא. התאדר ותעלה ותעלה שמידי קבוצה בריחו. ואלה שכל בריחתה, שירתה ושבחתה, ונחמתה, באמירם, באלמה, ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנה ותלמידיון, וכל תלמידי התלמידיון, ועוסקים בוראי תקדישתה, דיבת רעדי ודיבת חלטה ויעתה, ילה מוכן וחנה וחסדה, ורחמים קדם הרי שמיה, והרע, ואמרו אמן. יש למה רבה משמיה, חיים וסבא וישועה ונחמה, כזדה ופואה, גולה, סליחה וחפרה, רווח מהצלה להם בכל עמו ישראל ואמרו אמן. ששבת מרומה וברחמה ושאומרים בכל עמו ישראל ואמרו אמן. מצווה לא להצביע. אבל מצווה להצביע. לא. מצווה לא להצביע.